שלום לכם, אנחנו עדיין במבחן מסכם בחשבון, חיבור וחיסור, הפעם עד 20. אז אתם רואים כאן, יש לנו תרגילים של חיבור וחיסור, ומה שאני מציעה לכם זה, הנה עכשיו הרמתי לכם את המסך, אתם רואים את כל התרגילים האלה אנחנו נפתור, אבל אתם יכולים לעצור עכשיו את ההקלטה, להחליט שאתם רוצים לפתור אותם, את התרגילים שלפניכם, בעצמכם. ואז תחזרו להקלטה ותראו איך אני פותרת אותה. אז בואו נתחיל. יש לנו פה את אני עכשיו מקיפה את זה באדום. אתם רואים? 12 ועוד 4. אני מסמנת לי על ישר המספרים את 12, וכיוון שיש לי את ועוד, אז אני יודעת שכל המספרים שנמצאים מימין לישר המספרים, למספר הזה 12, על ישר המספרים הם מספרים יותר גדולים ממנו. אז אם אמרו לי ועוד 4, אז אני אלך ימינה, אני אדלג 1, 2, 3, 4. לאן הגעתי? למספר 16, והוא התשובה שלנו. 12 ועוד 4, 16. אפשר גם לעשות את זה ככה. 12 ועוד 1, 13. ועוד 1, 14. ועוד 1, 15. ועוד 1, 16. נכון? כמה פעמים ספרתי 1? 1, 2, 3, 4. 4 פעמים הוספתי את המספר 1. ונעבור הלאה לתרגיל הבא. וגם נחליף צבע. אני כאן עם הצבע הכחול, התכלת. יש לנו ככה, 19 פחות 7. אני מסמנת על ישר המספרים את המספר 19, וכל המספרים שנמצאים על ישר המספרים משמאל למספר שנתון לי, הם יותר קטנים ממנו. אז אם מפחיתים מ-19 7, אני אלך שמאלה, אני אדלג שמאלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, הגעתי ל-12, וזאת התשובה שלי, 12. אז 19 פחות 7, 12. אני אעבור הלאה, אני אלך לכאן, 5 ועוד 13. עכשיו פה, 5 ועוד 13, אני יכולה לעמוד על ה-5 וללכת 13 דילוגים ימינה. אבל אני בוחרת את המספר, אני אומרת ש-5 ועוד 13 זה כמו לכתוב 13 ועוד 5, נכון? ואז אני אקח את 13, שהוא המספר הגדול יותר מבין שני המחוברים האלה, ואני אלך 5 דילוגים ימינה. 1, 2, 3, 4, 5. לאן הגעתי? 18. התשובה היא 18. אם הייתי רוצה לעשות את זה גם עם 5 ועוד 13, תראו מה הייתי צריכה לעשות. 5 ועוד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. אתם רואים? הגעתי לזה ועוד 13, כן. וקודם, כאן, זה היה לי 13 ועוד 5. הרבה יותר פשוט. אוקיי, עכשיו יש לי את המספר 11 פחות 5, אז בואו נסמן 11 על ישר המספרים. כן, אני כאן. סימנתי את זה בירוק, 11 פחות 5. אז מה שאני עושה זה, בגלל הסימן פחות, מינוס, אני הולכת מהמספר 11 שמאלה, כן? כל המספרים שנמצאים משמאל, המספר 11 יותר קטנים ממנו, ולכן אני הולכת שמאלה, כי אני מפחיתה 5, 1, 2, 3, 4, 5, הגעתי למספר 6, והוא התשובה שלי, 6. זהו, סיימנו, ואני מקווה שזה ברור לכם, ואתם קיבלתם גם את התוצאות האלה, ולהתראות בשיעור הבא.